ערב טוב סולימן. ערב טוב בר. אחרי שנה של היסוסים והתלבטויות, 10 ימים. זה כל מה שנדרש למדינת ישראל כדי להכריע בחודש ספטמבר את מי שנחשב לאויב החזק והמסוכן ביותר בסביבתה הקרובה, חיזבאללה. זה התחיל באלפי ביפרים שהתפוצצו בכל רחבי לבנון והגיע לשיאו בחיסולו של נסראללה. אבל היו עוד לא מעט מבצעים שלא נחשפו עד היום, והם הרבה מעבר לכל דמיון. למרות שהעבודה וההכנות לכל אחד מהמבצעים האלו נמשכו חודשים ואפילו שנים, מתברר שאף אחד למעלה בממשלה וגם לא בצבא לא באמת תכנן את הרצף שהפך את הקערה על פיה ושינה את הכל. הערב אנחנו מביאים לכם את הסיפור הזה במלואו, מפי האנשים שהיו שם, לרבות רעיון נדיר עם אחד האנשים הבכירים ביותר במוסד, שלראשונה מתייצב מול המצלמות. הנה 10 ימים בספטמבר. התחקיר שערך אבי עמית יחד עם הבמאי שלנו נדב בן צור, והעורכת היא קרן גזית. שלום הם. שלום לך. אתה לא מעט שנים בכיר במוסד, ספר לי על התפקיד שלך. בתפקידי האחרון הייתי ראש אגף בארגון, סמוך לשולחנו של ראש המוסד. הייתי מעורב עמוק בכל סוגיית הטיפול באיראן, וגם בזירה הצפונית, כדי של החיזבאללה. זאת פעם ראשונה שאתה נחשף. פעם ראשונה שאני נחשף, והסיבה שאני מוצא לנכון לשבת כאן, אני חושב שזו הבנה אישית שלי, את גודל השעה. קח אותי לרגע הכי דרמטי מתוך המלחמה הזאת. הרגע הכי דרמטי שלי כאיש מקצוען, זה העונה הראשונה שאני רואה, זה הבחור שהביפר מתפוצץ עליו באמצע השוק. פעולה מעל לכל דמיון, מבצע חסר תקדים, יותר מ3,000 פעילי חיזבאללה נפצעו בפיצוץ מסתורי. מצא את אומר לעצמו, אנחנו נסגור מעגל על האויב במסות שאתה יכול להכניס אותם אולי רק למטוסים. על הכוונת, צמרת כוח רדוע. זה כבר לא מה שכולם מכירים מהמוסד, שאקדח אחד יורה עם 2 כדורים בבן אדם אחד. הנה, המשגר פה. צה"ל מבצע את התקיפות העצימות ביותר מאז מלחמת לבנון השנייה. זאת הנקודה, שאנחנו בה נשנה את המצב על אמת בזירה הצפונית. ניצלנו בתקיפה מדויקת, חסן נסראללה. יושבים בחדר הפיקוד של המוסד ורואים על המסך את נסראללה מאיראן. זה הסרט של חייך. כבר בבוקר 7 באוקטובר, בזמן שכולנו עוד עקבנו המומים אחרי התמונות הקשות שזרמו מהדרום, במערכת הביטחון עקבו בדאגה גדולה לא פחות אחרי מה שקורה בצפון. לא העליתי על דעתי שחמאס יפתח במלחמה מבלי שחיזבאללה מתואם איתו. ולכן בסיום הערכת המצב, בשעה 8:30, נתתי הנחיות. תשלחו את כל מי שניתן צפונה. על שרשראות, בתנועה על הכבישים, על מנת להגיע למצב שאם יש הצטרפות של חיזבאללה, אנחנו ערוכים. תקבו כוחות בכל הגזרות, כמובן העיניים לצפון, לאזור של חיזבאללה. אני מתארגן, עולה על מדים, נוסע לצפון ומתחיל לארגן תוך כדי את האוגדה. מתוך הבנה שברורה לכל מי שנמצא באוגדה 91, שמה שקרה בדרום יכול בתוך זמן קצר מאוד להתרחש בצפון. אנחנו מבינים שאנחנו במלחמה על זמן. האיום של חיזבאללה נתפס תמיד כאיום המרכזי. וזה עולה בהערכת המצב ועולה גם בקבינט. איך מוודאים שהחזית הצפונית לא עושה לנו 7 באוקטובר. במשך קרוב ל-20 שנה של הונאה, בחסות שקט מדומה מאז מלחמת לבנון השנייה, התחמש נסראללה לא רק במערך רקטות ענק שמכסה את כל שטח ישראל, אלא גם בנה צבא של עשרות אלפי לוחמים מיומנים
ותשתית מנהרות סמוך לגבול עם ישראל. היה חשש אמיתי שנסראללה עומד להיכנס למלחמה שעות ספורות אחרי שחמאס תקף אותנו? כן, כולנו יודעים מה זה חיזבאללה, כמה האיום הזה הוא איום משמעותי. אבל מהר מאוד ניתן היה להבין שנסראללה לא בעניין מיידי, אבל כן תוהה. אז מתחילה בעצם המחשבה, אוקיי, מה אנחנו הולכים לעשות עם זה? דילמה מאוד מאוד גדולה, האם לשלוח את כל הצבא דרומה, או שיש כאן תרגיל, שמנסים לגרום לנו לזרוק את הצבא דרומה, כדי לפתוח עם רדואן בצפון. רק כשהמודיעין מספר שלא היה כאן תרגיל, ונסראללה לא היה מודע לאירוע וזה לא בתאום, אז באמת יותר בקלות מסיתים את מרבית הצבא דרומה. את תת-אלוף יובל בזק, מי ששנים עוסק בנעשה בגבול הצפון, המתח הזה בין שתי הזירות פוגש במובן הכי אישי והכי כואב. בן שלי, גיא, נמצא בכיסופים, הוא לוחם גולני, ואני מבין שעכשיו ההתרחשויות בדרום הם למעשה באזור שהוא נמצא. בשעות הערב מגיעה רל"שית של מפקד האוגדה, אומרת לי שהוא קורא לי, והאמת היא שכבר כשהיא אמרה לי את זה, ידעתי כי הלב ניבא לי במהלך היום יכול להיות שזה היום האחרון שגיא בחיים. התקווה שהצפון יישאר שקט מתפוגגת כבר למחרת. בשעה 7:30 בבוקר, 25 שעות מפתיחת המתקפה בדרום, פותח חיזבאללה בירי לעבר מוצבי צה"ל בארדוב. אירוע שקורה ממש עכשיו, ירי של פצצות מרגמה. צה"ל מונחה להגיב רק באופן נקודתי. מסוק קרב של צה"ל, תוקף בתגובה. לכולם ברור שהמשימה היא לנסות להשאיר את המצב בצפון בשליטה. חיזבאללה יורה טיל נ"ט לעבר נגמ"ש. גם כאשר התעוזה והירי של חיזבאללה הולכים וגוברים. ברור לנו שתנועת מלקחיים שתבוא גם מדרום וגם מצפון, עם הכמויות שידענו שיש לחיזבאללה גם על הקרקע וגם דרך האוויר, היו הולכים את הטרגדיה שקרתה לנו באותו יום למספלות. הממשלה כל כך נחושה להתמקד בדרום, שההחלטה שהולכת להשפיע על עשרות אלפי אנשים בצפון מתקבלת בחטף. ב-16 באוקטובר מתקיימת ישיבה של קבינט המלחמה. בסוף הישיבה, ומבלי שהתקיים על העניין דיון רציני, מעלה גלנט להצבעה החלטה לפנות כמעט 70,000 מתושבי הצפון מביתם. כולם חשבו שזה עניין של חודש, גג 3 חודשים עד שהם יוכלו לחזור לביתם. אומר לנו אחד המשתתפים בקבינט המלחמה, שהסתיים מבלי ששר אחד יתנגד למהלך שהוביל לפינוי חבל ארץ שלם, שעדיין לא יושב מחדש. לאורך השנה יהיה זה דווקא הרמטכ"ל הלוי שידחוף להוסיף את השבת תושבי הצפון לביתם למטרות המלחמה, אבל הדרג המדיני יאשר זאת רק כשנה לאחר מכן. איך מתקבלת ההחלטה הזאת? כל מי שישב בחדר, כולל אותי, שותף להחלטה הזאת, לא התקיים דיון מעמיק, וזה יתקבל מהר מאוד. טעות? הפינוי הרחב מדי בדיעבד היה טעות. ההחלטה לפנות את קו המגע בקילומטר עד 4 נראה לי החלטה סבירה ונכונה. כשבזק חוזר לאוגדה שבגבול הצפון מהאבל על מות בנו, הוא כבר מגלה מציאות אחרת לגמרי. ההרס הולך וגובר, ולפי הנתונים שבידינו עד לסוף המלחמה ייפגעו כ-18,000 מבנים ברחבי הצפון. היישובים שצמודים לגבול, ההרס לא יפסח כמעט על שום בית. חיזבאללה כופה עלינו מציאות שבה הצפון שלנו הופך לשטח מלחמה. התושבים מפונים, הצפון מושבת, אין חקלאות, אין פעילות עסקית, אין תיירות, ואף אחד לא יודע להגיד לך עד מתי.
מה עשיתם תכלס במשך חודשים ארוכים? אתה יודע, אמיר פה והמשפחה שלו התפנו מהיישוב שלהם, עזבו את ביתם, יחד איתם עם עוד עשרות אלפי אנשים, בזמן שמה אתם עושים כדי להחזיר להם את הביטחון שהם יכולים לחזור הביתה? אני לא חושב שבחודשים ארוכים בכלל הסוגיה הזאת עלתה. כרגע היה לכולם נוח שהם מפונים. 3 פגיעות ישירות במטח ששוגר הערב לעבר קריית שמונה. בינואר, ככל שהירי של חיזבאללה נעשה נועז יותר, חיזבאללה מסלים את האש. נהרגה חיילת במטח רקטות מדויקות לעבר בסיס פיקוד הצפון. מטח הכבד ביותר שנורא מתחילת המלחמה, יותר מ-30 רקטות. וכולל גם מתקפות כטב"מים שחודרים יותר ויותר פנימה. מאות רקטות, כטב"מים, טילי נ"ט. כוחות מיוחדים של צה"ל מקבלים הנחיה לצאת תחת איפול תקשורתי מוחלט, ומבלי להבעיר את הזירה, לראשונה למבצעים מיוחדים בכפרים מצידו הלבנוני של הגבול, בניסיון לאתר ולנטרל תשתיות שהקים שם חיזבאללה. נצלם אחרי זה עם המטענים כימיים שמצאנו למעלה. סבבה, הנה מסכות טבח פה מצאנו בתוך התוואי פה ב-DL1. כמות רש"קים ומטענים ונשקים מטורפת, כמו שמעיד ממש על מוכנות ליום פקודה. אבל המבצעים האלה בעיקר ממחישים שהאיום גדול אפילו יותר ממה שהכרנו, כפי שמעיד בפנינו גורם צבאי בכיר שהיה מעורב בניהול החזית הצפונית. גילינו בצפון ערי מקלט שלמות של חיזבאללה שלא ידענו על קיומן, מצבורי תחמושת בהיקפים אדירים, 2 מנהרות, אחת מהן של 300 מטר בכפר קילה, שהתקרבה 40 מטר לגדר של מטולה. יש פה בונקר. וואו, כמה דברים. יש לנו פה שקר, 2 כלים. מרגמות, כדורים. רימונים. כלי בנת חבלה? וואו, אחי כמה. אמור להרוג את הדבר הזה. ההבנה שהכוונות של חיזבאללה לא רק מחוברות ליכולת, אלא יש להם גם התכנות להתממשות, הפכה להיות יותר ויותר דוקרת לעין, והיה ברור לחלוטין שהאירוע הזה מייצר לנו איום חסר תקדים על הביטחון הלאומי של מדינת ישראל. המידע הזה הולך ונערם למעלה, אולם במשך חודשים ארוכים מקווה ישראל לפתור את הבעיה של התעצמות חיזבאללה, דווקא באמצעות המתווך האמריקני עמוס הוכשטיין, שמנסה לרקום הסדר מדיני. So I would go to Israel and make those additional discussions there based on the conversations here and see what we can do. נכון יהיה לומר שהדירקטיבה של הקבינט הייתה שעדיף לסיים את הסיפור בצפון בהסדרה מדינית מול נסראללה מבלי לצאת למלחמה? זה לא רק של הקבינט, זו הייתה הדירקטיבה של ראש הממשלה. אם ניתן להגיע להסדר שמייתר את המלחמה ואת סיכוניה, זה עדיף על כל צעד צבאי. אם זה מה שהיה קורה, זה היה אסון למדינת ישראל. אני חשבתי שאנחנו עושים טעות היסטורית בזה שאנחנו נותנים לחיזבאללה להתחמש. ופעם אחת אפילו הבעתי את דעתי באיזשהו פורום, שצריך להגיע למצב שבו המלחמה בעזה היא פחות אינטנסיבית, ואז לרכז את הכוחות מול לבנון, וזה יהיה טעות היסטורית לא לצאת למלחמה בלבנון. הדירקטיבה המדינית הייתה לשמור על הצפון כזירה משנית, כדי למצות את ההישג בעזה. אבל עד ופה לי היה ברור, ואמרתי את זה כל הזמן, שצריך ללכת למלחמה בצפון, אי אפשר לסיים את המלחמה הזאת כשחיזבאללה נשאר חיזבאללה. אבל עמוס הוכשטיין עבד ישירות מול ראש הממשלה בניסיון לסגור את הסיפור מול נסראללה. בסדר, אז הסכמנו לתת לדבר הזה להתנהל בכאילו וליצור איזשהו משא ומתן. הסכמנו לתת לזה בכאילו. הסכמנו לייצר את המשא ומתן, כן, בכאילו. בתקיפה חריגה שמיוחסת לישראל בדמשק הותקף אחר הצהריים המבנה הזה עשרות מטרים בלבד מבניין שגרירות איראן בסוריה. גם כאשר ב-1 באפריל העיניים בכל זאת מוסטות בבת אחת צפונה, לאחר שישראל תוקפת בניין בדמשק, מתברר שמאחורי הפעולה הנועזת שתסבך אותנו עם איראן ותביא בפעם הראשונה למתקפה ישירה שלה על ישראל, מסתתר מחדל מודיעיני לא קטן.
יעד החיסול שגורם לאיראנים לשבור את הכללים הוא חסן מעדבי, מי שהיה אחראי בכוח אל-קודס של משמרות המהפכה האיראנים לקשר מול נסראללה. זה האיש המרכזי במשמרות המהפכה בכוח קודס, מפקד הגיס לבנון סוריה, שהוא עומד בחרי התחמשות, החיזבאללה, אחראי לרצח יהודים וישראלים שנים על גבי שנים. כל אחד ידע שאת מעדבי צריך להרוג. החיסול זוכה לתמיכת ראש המוסד דדי ברנע, ראש אמ"ן אהרון חליבה ורח"ט המחקר באמ"ן עמית סער. הם מעריכים בפני השרים, התגובה האיראנית תהיה לכל היותר ירי של כטב"ם אחד לעבר ישראל. אתם מאשרים את החיסול הזה בקבינט? אנחנו מאשרים פה אחד. מה שמערכת הביטחון מציגה, שהתגובה מאיראן תהיה מינורית מאוד. טעות בהערכת המודיעין. عملیات وعده صادق را علیه پایگاه‌های رژیم صهیونیستی آغاز کنید. یا رسول الله. הערכה שתהיה תגובה איראנית, אבל לא בהיקף כפי שהייתה. המודיעין זה לא נביאים. כ-170 כטב"מים חמושים טסו את הדרך הארוכה לעבר ישראל, רובם מאיראן. דובר צה"ל מאשר איראן שיגרה טילים משטחה. מי שחושב שאפשר לעשות מלחמות בלי טעויות, אז הוא חי בלה-לה-לנד. תשמע, זאת חתיכת טעות, היא הובילה לירי של 130 טילים בליסטיים על מדינת ישראל. מטוסים רבים של חיל האוויר פועלים כעת בשמיים ומוכנים מול כל איום. ייתכן שתשמעו פיצוצים. האם הערכה לגבי התגובה האיראנית הייתה הערכת חסר? כן. כל אזרחי מדינת ישראל, אני חושב, לא ישכחו לעולם את הלילה של בין ה-13 ל-14 באפריל. תאמין לי שלא ישכחו את הכישלון האיראני המובהק של אותו לילה. הסיבה להערכת החסר של המודיעין, כפי שאנו חושפים הערב לראשונה, היא העובדה שבאמ"ן ובמוסד לא ידעו ערב החיסול שהבניין בדמשק שבו תתקיים הפגישה משמש קונסוליה איראנית רשמית, דבר שלא יאפשר לאיראנים להבליג. تسرد المزة هذا البناء المدني الذي يعني تم تدميره بشكل كامل هو بناء محاذي للسفارة الإيرانية. גורם בכיר בקהילת המודיעין אומר לנו, חיסול מעדבי היה טעות קשה, לא ידענו שזאת קונסוליה, היינו צריכים לחכות שהוא יצא משם ואז להרוג אותו. הסכמתי למבצע רק כי לא ידעתי. מאז אני שואל את עצמי מה הייתי עושה לו הייתי יודע. יכול להיות שהייתי תומך גם אז, אבל המידע המלא לא עמד לרשותי. תשאל אותי, אם היו אומרים שבעקבות תקיפה כזאת תהיה תקיפה עוצמתית של מאות טילי שיוט וכטב"מים, איזה החלטה הייתם מקבלים? אני מניח שהייתה מתקבלת החלטה אחרת. אחרת? אני מניח. אבל גם התקרית הזו, הירי הבלתי פוסק של חיזבאללה והתעוזה שלו שהולכת וגוברת, משנים את האסטרטגיה הישראלית בחודשים הארוכים שלאחר מכן. הפיצוצים היו מעל הראש שלנו. אנחנו לא ישנים יום ולילה, אני כבר סחוטה. המצב הולך ונהיה חמור. הערב אנחנו מפרסמים כי צה"ל הציב 3 מועדים למוכנות שלו לפתיחת מערכה בצפון. 31 במאי, סוף יולי וסוף ספטמבר. שני המועדים הראשונים נדחו על ידי הדרג המדיני. בסופו של דבר יהיה זה דווקא חיזבאללה שבסוף יולי יורה רקטה אחת יותר מדי. מדובר באחד האירועים הקשים שידע אזור הצפון מאז תחילת המלחמה. אתם מבינים בקבינט שהגיע העת לצאת למתקפה בצפון? ביום שבו נטבחו 12 ילדים דרוזים במג'דל שמס. הבנו שאין לנסראללה מעצורים ואין גבולות. זה לא איזה ירי סורר של חמאס או ג'יהאד האסלאמי. זה ירי שנועד להרוג. אירוע נורא והיום, שדורש תגובה. אני דווקא לא מזהה אותו כטריגר שהביא לתחילת המלחמה. היה פה איזה מסה קריטית שהצטברה. אז יש רגע שאתה אומר, עכשיו נכון ללכת צפונה. ואז הפעולה
מהירה הייתה סיכול ממוקד של מוחסן אבו שוקה, שהוא למעשה הרמטכ"ל של חיזבאללה. بات معروفا قام العدو الصهيوني بالاعتداء على الضاحية الجنوبية לביירות אמס الثلاثاء. יש לנו ביטחון במהלכים המתוכננים שלנו קדימה, כי הכוונה שלנו בחיזבאללה זה לא לחזור ל6 באוקטובר. למרות שנסראללה רואה בחיסול יד ימינו חציית קו אדום, צה"ל אמנם מגביר את התקיפות בעומק לבנון ואת הפגיעה במשגרים, אבל הדרג המדיני מנחה שלא להפר את המשוואה מעבר לכך. באוגוסט, כך מספר לנו גורם בקבינט, נוחת על שולחן השרים מסמך בין 6 עמודים מאת ראש המוסד דדי ברנע, שבו הוא ממליץ לצאת למלחמה נגד חיזבאללה בשל חלון הזדמנויות קצר עד נובמבר. אחרי תקיפה אחת מול איראן, הבנו שאנחנו בסדר, יודעים איכשהו להתמודד עם זה, זה כבר לא נעלם כזה גמור. אנחנו אחרי כמה חודשים טובים חיזבאללה, אוקיי, הבנו עוד יותר מה אנחנו יכולים, מה הם יכולים. זה בהבנה של השחקן האמריקאי, ראש המוסד, מגבש עמדה ברורה, זה הולך ואומר, אנחנו עוברים לשלב היוזמה. זאת הנקודה שאנחנו בה נשנה את המצב על אמת בזירה הצפונית, שזאת העת לפעולה מול חיזבאללה. אבל גם אחרי כל אלה בקבינט יש מי שעדיין מאססים האם נכון להרחיב את החזית הצפונית ולעבור גם לתמרון קרקעי נרחב. מי? תלוי את מי שואלים. ליל 30-31 ביולי. באתי לקבינט ואמרתי, הגענו לנקודת הצומת, אנחנו צריכים להגיע למצב שהחזית העיקרית זה חזית הצפון, כי אנחנו רואים את האיום. העניין הזה לא מאושר. אין הסכמה להעביר ולהפוך את הגזרה הצפונית לגזרת המאמץ העיקרי. אין הסכמה של מי? של ראש הממשלה ושל הקבינט. זאת אומרת, ראש הממשלה לא מביא את זה לקבינט. החלטנו בעצם להסתובב צפונה. אפילו נקבנו בתאריך. אמרנו, אנחנו נעשה את זה, היה ויכוח על זה, והוויכוח הוכרע. אמרנו, אנחנו ניכנס, נפנה צפונה בחודש אוקטובר. תשאל למה אוקטובר? כי זה חודש אחד לפני נובמבר. שזה הבחירות בארצות הברית. כן, ואנחנו חשבנו שעדיף לעשות את זה לפני הבחירות ולא תוך כדי הבחירות. תחילת ספטמבר, שראש הממשלה התחיל לדחוף לכיוון מלחמה בצפון. אבל גלנט מספר שבמציאות הוא זה שדחף ונתניהו התנגד. גלנט והרמטכ"ל לא רצו ללכת למלחמה בצפון, וחתרו בכל הכוח להסכם הפסקת אש כזה 17-01. גלנט היה בטוח שראש הממשלה הולך להשתמש בהתנגדות שלו למלחמה בצפון כדי לייצר את ההצדקה להחלפה שלו כשר הביטחון, כן, בגדעון סער. והייתה דינמיקה מאוד מעניינת. אני לא מאלה שאוהבים לדבר על מה שקורה בתוך הקבינט בחוץ, אבל היה שלב שבו הרבה מאוד אנשים בתוך המערכת הצבאית וגלנט מסבירים למה זה מסוכן ולמה זה עלול להתפתח ל-1, 2, 3, 4 ומה יקרה והאיראנים ועניינים וזה, ואז אתה שואל אותם, טוב, אז מה המלצתכם? אנחנו בעד. אני שואל, רגע, אבל יש פה איזו סתירה לוגית, אתם נותנים את כל הסיבות ללמה לא, וסוג שכאילו מייצרים לכם את האליבי, שאם זה יתפתח לאיזה משהו רע, תוכלו להגיד, אמרנו לכם, ואז שואלים אתכם למה, אתם אומרים כן. באותו זמן אני מקיים שיחות עם ראש הממשלה, שבהן אני טבעתי את תיק הביטחון, ואני אומר לך, באחריות שראש הממשלה ראה את הצורך לעשות את העבודה מול החיזבאללה, החל מחודשי הקיץ, עוד לפני ספטמבר 24. אנחנו מתמקדים כרגע בהגנה מאוד חזקה ומאוד יוזמת בצפון, על מנת להשיג ניצחון מוחץ בדרום. בחזית המלחמה מעידים שלא הבחינו כלל בהבדלים בין הצדדים. גורם צבאי בכיר אומר לנו, הביאו את ראש הממשלה פעמיים לצפון כדי לראות תרגילים של הצבא. גלנט היה ב6 תרגילים, אבל שניהם חששו מאוד מתמרון בצפון. אותו גורם כדאי שיבוא וידבר, אני מוכן לשבת לידו באולפן. אני הייתי כל שבוע בצפון. לא ב6 תרגילים, לדעתי הייתי ב15 תרגילים. ואני הייתי משוכנע שאנחנו נגיע לפעולה בצפון, ורציתי לעשות את זה כמה שיותר מהר. מגיע אליכם ראש הממשלה, שר הביטחון? מגיעים, כן.
כולם מגיעים וכולם מסבירים, אנחנו יודעים, זה מתסכל להיות חזית שנייה, אבל עכשיו המאמץ הוא... זה בסדר. אנחנו אנשי צבא בכירים, אנחנו מבינים את זה, שזאת חזית שנייה, ומבינים את זה שהתפקיד שלנו לא לפתוח אותה, אבל בסופו של יום צריך להבין, פרשנות של האויב, הפסיביות ואי העשייה שלנו יכולה להיות שונה לחלוטין ממה שאנחנו חושבים. בין אם נתניהו וגלנט התכוונו לכך ובין אם לא, מה שישנה את התמונה ויגרום לרצף אירועים שאיש לא תכנן את סופו, הוא מבצע אחד שהתחיל להתגלגל כבר 2 עשורים קודם לכן, במעורבותו של האיש הזה שמדבר על כך הערב כאן לראשונה. ספר לי קצת על ההכנות למבצע ביפרים ומכשירי הקשר. הסטארט של זה 2006. המוסד ממש עבד במלחמה הבאה. פסנו משהו בעולם הרוח והתודעה. וזה המוסד ידע לבנות לו הרבה מאוד שנים. הרעיון המבצעי מתגבש כאשר אנשי המוסד מוצאים דרך להכניס כמות קטנה מאוד של חומר נפץ לתוך מכשירי קשר טיוואנים ולפתח מנגנון שיאפשר לפוצץ אותם מרחוק בלחיצת כפתור. פריצת הדרך המשמעותית אפילו יותר מתרחשת במאי 22 כפי שפורסם כאשר במוסד מקימים חברת קש הונגרית בשם בק על מנת שלא לעורר חשד. החברה שמופעלת בפועל על ידי סוכני מוסד מצליחה באמצעות מחיר אטרקטיבי מאוד לעומת המתחרים להתקשר עם חיזבאללה ולמכור לו בראשית שנת 23 8,000 מכשירים ממולכדים. המבצע הראשי היה מכשירי קשר שהושתלו אצל חיזבאללה, היו באפודים של מחבלי החיזבאללה, אבל האפודים היו במחסנים, עד למצב שהמחבלים צריכים לשים אותם עליהם. זה המבצע הראשי, פי 4 חומר נפץ מאשר יש בביפרים. חיפשנו מה אפשר לעשות שביום הדין הזה, שנפגוש את חיזבאללה, ביום אחד עם מכה אחת, בין אם רמת האפקט הפיזי שמנטרל, אבל יותר מזה, ברמת זה שהם חושבים שהם חסינים להכל. הפתעה גמורה. שמשהו אחר משנה מצב, בעיקר מורלית, להבין שזה האדם, הוא החוליה הרגישה בחיזבאללה, לא המשגר ולא רקטה ולא מסע טילים, וזה גדולתו של המוסד. אלא שעם הזמן מבינים במוסד שכל ההשקעה עלולה לרדת לטמיון, שכן כדי שמחבלי חיזבאללה ילבשו את האפודים עם מכשירי הקשר בהיקף גדול, נדרש מהלך דרמטי כמו מלחמה קרקעית. אז בראשית שנת 22 נולד הרעיון לשכפל את המבצע למכשירים שנמצאים בשימוש יומיומי, הביפרים, שבגלל גודלם ומיקומם על הגוף הם אומנם קטלניים פחות, אבל נמצאים בשימוש יומיומי בקרב המחבלים. ישב פה בחור של המוסד, והוא מראה את הביפר. ביפר זה דבר בגודל כזה, הוא כלום, לא שוקל אפס. אני שואל אותו... איפה פה חומר הנפץ? איפה החנם פה, כן. אז הוא אומר, מה, זה... כלום, זה מיליגרמים כאלה, זה כלום. אז אני אומר לו, אתה חושב שזה חודר רקמת אדם? הוא אומר, כן, אני בטוח. אני אומר, תן לי את זה. הוא נותן לי את זה, ואני יושב בכיסא שם מאחוריך, וזרקתי את זה על הקיר. הקיר יש שם דופן, זה מצופה... דופן מעץ. מעץ, כן, וזה חדר, פצע את העץ, אמרתי לו, אוקיי, אוקטובר 23 כבר יהיו בידי חיזבאללה 500 ביפרים ממולכדים, עד הפעלת המבצע יגדל מספרם פי 10. אבל בדרך דברים מתחילים להסתבך. במהלך שנת 24 עולה לראשונה חשש שחיזבאללה מתחיל לחשוד במכשירים. ראש המוסד ברנע מציע במהלך השנה להוציא את המבצע אל הפועל, ולמז הרמטכ"ל וגם ראש הממשלה מתנגדים. בהמשך החשש שיחשפו הופך ממשי ומסכן את המבצע. נושא הביפרים, הוא מגיע לא כתוצאה מיוזמה שלנו, הוא מגיע כתוצאה מזה שחיזבאללה חושד בביפרים. הם הרי איתרו את הביפרים וחשדו בהם, וחיסלנו את מי שעשה את זה. במהלך דיון ביטחוני שמתקיים בלשכת נתניהו הוא מגלה כמעט במקריות שמספר קטן של מכשירי ביפר בדרכם לבדיקה. כשהבנו שיש ביפרים בבדיקה, התהליך היה שיש לנו זמן קצר להחליט אם מפעילים או לא, כי ברגע שמישהו מודיע, כולם זורקים את הביפרים, ועלול להיות מצב שהחמצת את זה.
בדיון מוסר ראש המוסד הערכה שלפיה אומנם מכשירי הקשר יהרגו להערכתנו לא יותר מ-350 אנשי חיזבאללה, אבל יחד עם הפציעות שיגרמו, זה יביא לשבירת הרוח של חיזבאללה ויוכיח עליונות מודיעינית וטכנולוגית. הייתה התלבטות אצלכם אם לפוצץ את הביפרים, למרות שהנזק יהיה קטן משמעותית מזה ששנים תכננתם? זה היה, הייתי אומר, זרז לפעולה. והחשדות האלה היו המאיץ למתי נלחץ על הידי. בואו נמקסם על היכולת ולא ניכנס לאירוע במצב שאנחנו הולכים להידרדר, אולי לחשיפה. העיתוי של ביצוע הביפרים אכן נבע מהסכנה לחשיפת העניין. אבל הדרג המדיני רצה להגיע לשינוי תפיסת הביטחון, ולכן ראש הממשלה רצה להחליף את שר הביטחון כדי לעשות את הדברים האלה. והעובדה שסוגיית הביפרים עמדה להיחשף, היא הקדימה את לוח הזמנים. אבל זאת הייתה התוכנית, זאת האמת. לפי המידע שהגיע לידינו, הרמטכ"ל אומנם תומך בשלב הזה בהוצאת המבצע אל הפועל, אולם מתעקש שצריך לנהל אותו כהתחלה של מהלך מלחמתי נרחב ומסביר. זה לא צעצוע. הביפרים לבד לא יביאו אותנו למה שאנחנו רוצים, צריך לחבר אותם למבצע רחב יותר ולהפעיל רק אחרי שהכנו את מהלך ההמשך. היו מי שדרשו שלא אשר את המבצע הזה. הם קראו לזה בזלזול צעצועים. תראה, זוכר את הציטוט הזה? א', אני לא זוכר, אני לא מכיר לא זוכר את הפרט הזה, אבל דבר אחד ברור. כל השאלה סביב הביפרים לא הייתה האם אנחנו צריכים להפעיל את זה. השאלה הייתה איך זה מסתדר עם המערכה הכוללת. הרי מה אני רציתי לעשות? להפעיל את מכשירי הקשר שיהרגו 15,000 מחבלים. אבל אם אתה מפעיל את הביפרים באופן אקראי כתוצאה ממשהו, אז ברור שיגלו את מכשירי קשר, והעניין הזה הלך, וזה מה שקרה. זאת אומרת, מה שעמד לנגד עיני הרמטכ"ל, אני מניח, באמירה הזאת, זה החוסר רצון לא להחמיץ את הדברים. היו מי שהתנגדו למבצע הזה? לא כולם היו שם. גלנט לא היה שם, הרצי לא היה שם, אבל ראש הממשלה ועבדך הנאמן ועוד כמה שרים כן היה שם. היה ברור לנו שאנחנו חייבים לנהל את המלחמה הזאת בניצחון. בתום הדיון מחליט נתניהו לתת אור ירוק למבצע. ראש הממשלה מבין, זהו. הזמן אוזל, נאבד את הביפרים, ואכן הוקדמה הפעולה של הביפרים. ב-17 בספטמבר מתחילים 10 הימים שישנו את פני המזרח התיכון. בשעה 3:30 אחר הצהריים ניתן האות, ובמשך חצי שעה מתפוצצים להם אלפי ביפרים ברחבי לבנון. بلغت حصيلة الجرحى جراء هذه التفجيرات 1200. הפעלנו את הביפרים. הצלחה פנומנלית, יש לנו כ2,000 מחבלים שנפצעו בעיקר, היה אולי בודדים שנהרגו, אבל מיד לאחר מכן, הדבר הראשון שהם עשו, הם הלכו וניסו לבדוק את מכשירי הקשר. ואז נאלצנו להפעיל את מכשירי הקשר עוד הפעם, בעיתוי שלא יזמנו אותו. התוצאה של העניין הזה הייתה שהתפוצצו 15,000 מכשירי קשר במחסנים ולא גרמו לשום נזק. זו הייתה ההחמצה הכי גדולה בכל התהליך הזה. שמעתי כל מיני דיבורים על זה שכל הדבר הזה נעשה מעילות של חשיפה או דברים כאלה. אני הייתי מחזק פחות חשיב. אני חושב שזה אולי הזיז שבוע קדימה אחורה, כאילו, אחורה כנראה. אבל זה לא באמת, אנחנו לא הלכנו בגלל אילוץ, אנחנו הלכנו בגלל יוזמה. العدو تجاوز في هذه العملية كل الضوابط والقوانين والخطوط الحمراء. הרוח של חיזבאללה, מי הפקודים, מי הלוחמים, ואיך משפחותיהם אפילו. זה אז, שירי הארגון בנסראללה היו בתדהמה ובמפלת רוח. ואני חושב ששברנו את רוחם לפני ששברנו את הארגון. אחרי המבצע המוצלח, גובר הלחץ מצד הצבא לנצל את ההלם בקרב חיזבאללה כדי ליישם את התמרון הקרקעי הנרחב שהכוחות בצפון מתאמנים עליו זה חודשים. בישיבת הקבינט שמתקיימת ב-19 בספטמבר 24,
מוביל הרמטכ"ל הלוי את הקו שדורש להרחיב את ההפצצות בדחיה ולהורות על פתיחת מתקפה יבשתית. חייבים לנצל את הכאוס בחיזבאללה כדי להכריע אותו באמצעות תמרון יבשתי. ואני חשבתי ששווה, בוודאי בהזדמנות שנוצרה, לכבוש את דרום לבנון, עד הליטני, עד האוואלי, כדי לטהר אותו, כדי לגדוע את הרגל הזאת. אלא שבממשלה יש מי שדורש לעצור את המהלכים בצפון ולחזור להתרכז בעזה. השר סמוטריץ' אומר באותו דיון, אסור לנו לעצור בעזה. תת-אלוף איציק כהן, מפקד אוגדה 162, מנהל שם עכשיו מבצע חשוב בתל סולטן. אם נלך למתקפה כוללת בצפון, האמריקאים יעצרו לנו את המבצע בעזה. ידו של סמוטריץ' על העליונה, והדיון מסתיים בהנחיה של ראש הממשלה לצבא לחזור ולהתמקד בדרום. מיצוי המהלך בתל סולטן, עכשיו היה מהלך נכון מאוד. אני לא יודע אם אתה יודע, לא, אני לא אפרט, בסדר, אבל לא סתם ישבנו הרבה זמן בתל סולטן. זה ממש לפנינו. איציק כהן עשה דבר נכון בתל סולטן. במקום להיכנס עכשיו בכל הכוח למהלומה שהייתה משמידה את כוחו הסופי של נסראללה וחיזבאללה, העדיף הדרג המדיני להמשיך את המבצע בדרום. השאלה הייתה מתי לקיים בצפון, וכדי לקיים בצפון היה צריך להשקיע קשב ומשאבים אחרים בדרום, ולהפחית את המאמץ. הרמטכ"ל יוצא נסער מישיבת הקבינט ונוסע לדבר עם מפקדי האוגדות בגבול הצפון. גורמים בצבא מספרים. הרצי הבין שאם הוא לא ילך להסביר למפקדי האוגדות שכבר מוכנים ורוקעים ברגליים, למה שוב עוצרים אותם, עלול להתפתח שם משבר חריף. אלא שאז מתרחש אירוע בלתי מתוכנן לחלוטין, כזה שבלעדיו כנראה כל מה שיבוא אחר כך לא היה קורה. ב-20 בספטמבר, בשעות הצהריים, יום שישי, אני עומד במשרד, עומד לצאת, נכנס ראש אגף המבצעים, אלוף בסיוק, ואומר לי, הרמטכ"ל בטיסה, לכן אני פונה אליך ישירות. יש לנו הזדמנות לפגוע בכל הצמרת של רדואן ובראש אגף המבצעים, אקיל. אני אומר לו, תכינו את העניין, אנחנו נעשה את זה. והוא אומר לי, תראה, אין החלטת קבינט בעניין. הייתה דירקטיבה הפוכה, להימנע מהפצצה בדחיה. היה דירקטיבה שלמעשה להיות זהירים. אני אומר לו, אנחנו חייבים לעשות את זה. כשהרמטכ"ל נוחת, אני משוחח איתו. אחרי כן, מעלים גם לבקשתי את ראש הממשלה ואת כל בכירי מערכת הביטחון. הדיון הזה אורך כשעתיים, והלוח זמנים הולך ומתקצר, כי הם כבר שם. ואיפשהו בשעות אחר הצהריים אנחנו מקים אותה, ולמעשה קורס בניין סמוך למקום הזה. על הכוונת, פגישה מתחת לבניין של צמרת כוח רדואן, יחידת העילית של חיזבאללה ובראשה המפקד אברהים אקיל. וכל החבורה הזאת היא מחוסלת בבניין שלה. לצד אקיל נהרגו יותר מ-15 מאנשי יחידת העילית של הארגון בהם מפקדים. ולמעשה חיסלנו את כוח הפיקוד, את כל הצמרת של הארגון הזה. אבל מה שמעניין במה שאתה מספר זה שגם אחרי הצלחת מבצע הביפרים ומכשירי הקשר, הקבינט הנחה את צה"ל להימנע מפעולת המשך. לא היה בשום שלב החלטה שמעבירים את מרכז הכובד צפונה. פתאום באה הזדמנות שהיא לא קשורה לעניין, היא באה משום מקום. ההתגלגלות הייתה מקרית. התופעה הזאת של אקראיות היא נובעת מתפיסת עולם של ראש הממשלה, שלא מייחס חשיבות גדולה לתכנון האסטרטגי הכולל. זה אסטרטגיה, כי כל דבר זה אסטרטגיה. אני מאוד נזהר משימוש במילה הזאת, אסטרטגיה, כי היא הפכה לחסרת משמעות. מעודף שימוש. מעודף שימוש, אתה יודע, יש לי אסטרטגיה לבחירת עוגות גבינה, ויש לי אסטרטגיה להליכה או להתעמלות, כל דבר זה אסטרטגי, כל החלטה היא אסטרטגיה. אצל נתניהו זה שימוש יותר בסלוגנים קליטים במקום באמירות אסטרטגיות. בעיניי זה נוגע גם לתפיסת עולם של ראש הממשלה, שלא מסתכלת על תמונת המציאות, אלא מסתכלת על הנרטיב ומנסה להוביל לשם. החיסול הבלתי מתוכנן של אקיל פותח לכולם את התיאבון. אחרי שאנחנו מחסלים את אקיל ואת רדואן, לי כבר די ברור
שאנחנו עוברים משיפוע מתון לשיפוע מהיר מאוד של אסקלציה. ואכן, כמה שעות בלבד לאחר החיסול, מתכנס הקבינט לדיון בקריה כדי לדון בהמשך המלחמה בצפון. הרמטכ"ל מציג 3 אפשרויות, אחת מהן כוללת השמדה של אלפי משגרים ורקטות. נתניהו מקשיב ומורה לרמטכ"ל לחזור כעבור יומיים עם תוכנית רחבה אפילו יותר. הם באו אחרי 48 שעות עם תוכנית יוצאת מן הכלל. פשוט עשו עבודה מדהימה. הנה, המשגר פה. יום הכי סוער בצפון, בנקודה הכי דרמטית בלחימה. צה"ל מבצע את התקיפות העצימות ביותר מאז מלחמת לבנון השנייה. היעד בחסני אמל"ח והטילים הכבדים של הארגון. ולמעשה ב-15 שעות מחסלים את כל המערך הרקטי והטילני של חיזבאללה, הייתי אומר 80%. ורק בשביל לסבר את האוזן, היה להם 5,500 טילים שיכולים להגיע לתל אביב וירושלים. בסוף ההתקפה הזאת הם נשארו מתחת ל1,000. وسيواجه بحساب عسير من حيث يحتسبون ومن حيث لا يحتسبون. גם אחרי המכות הניצחות שנוחתות על חיזבאללה בזו אחר זו, ההחלטה על התוכנית הדרמטית מכולן, חיסול המנהיג חסן נסראללה, מתגלגלת גם הפעם כמעט במקריות. אנחנו מביאים אחרי חיצי הצפון, שחיסלה את הטילים ביום שני, ביום שלישי הנושא הזה לחיסול נסראללה. עולה בפורום מצומצם יחסית. במהלך הדיון מתברר, יש 2 שמתנגדים, ואני אומר לראש הממשלה, תביא את זה להצבעה, יש רוב. ראש הממשלה מבקש הפסקה בדיון. ההתלבטות אינה קשורה ליכולת של ישראל להגיע לנסראללה, להפך. הערב אנחנו מגלים שלאורך שנת 24 היו לישראל אינספור הזדמנויות מבצעיות לחסל אותו. בכיר בקהילת המודיעין מעיד בפנינו. ידענו בדיוק איפה הוא נמצא, אבל האפשרות לחסל אותו לא עלתה בכלל לדיון רציני אצל הדרג המדיני, אפילו לא פעם אחת מאז ה-11 באוקטובר 23. ועדיין גם בבוקר של היום השמיני, ב10 הימים הדרמטיים, נתניהו לא משוכנע שהוא רוצה בכך. ראש הממשלה חוזר לחדר ואומר, אנחנו לא בשלים לקבלת החלטה. אני אומר לו, לחסל את נסראללה מיד. ובסיכום הדיון, ראש הממשלה אומר, אני נוסע בסוף השבוע לניו יורק, לעצרת האו"ם. כשאני אחזור ביום ראשון נדבר על זה. מה שמשנה את התמונה הוא ביקור מקרי לגמרי של נתניהו עם דוברו אלי פלדשטיין ביחידה 8200 באותו ערב. לדברי בכירים באמן, מפקד היחידה מספר לראש הממשלה. אנחנו יודעים בדיוק איפה נמצא נסראללה בבונקר שלו, אבל זה עלול להיגמר וחלון ההזדמנויות ייסגר. בסוף יש את נקודת הביצוע דומה לביטל קצת. זאת אומרת, מתי העיתוי הנכון לעשות את זה? לפעמים ההזדמנות הזאת באה מתוך איזשהו אילוץ בשטח. הפיין-טיונינג של מתי לוחצים על ההדק, הוא כבר קורה בהתאם למצב האובייקט. זאת אומרת, כמה האובייקט יכול לפגוש הפצצה שלי? נסראללה היה בטוח שבמקום הכי מוגן בעולם. בשתי סיבות, אחת שלא יודעים איפה הוא בכלל, ושתיים שלא יכולים להגיע אליו. ראש הממשלה אמור להמריא איפשהו בלילה ביום רביעי, הדיון מתכנס לדעתי בשעה 9 או 10 בלילה, ושם נמצא כל הקבינט. המטכ"ל מציג את התוכנית. ראש הממשלה אומר לי, מה דעתך, שר הביטחון? גורם ביטחוני שהשתתף בשיחות שקדמו להחלטה, נספר שגלנט והלוי לא התנגדו לעצם החיסול, אולם כן הציעו לאשר את המהלך מול האמריקאים מראש. כשנשאל הלוי מה יקרה אם ראש הממשלה יחליט נגד, הוא הגיב. אז עדיין אצל הדרך, ונעדכן אותם רק זמן קצר לפני. שר הביטחון והרמטכ"ל דורשים לידע את האמריקאים? כולם דרשו לידע את האמריקאים,
ובפועל לתת לאמריקאים זכות וטו. ראש הממשלה אמר, מה פתאום? אנחנו יודעים מה תהיה התשובה. היא תהיה don't. אמר, רבותיי, זה לא יהיה. מי שרוצה לטרפד, יכול להציע לי להגיד את זה לאמריקאים. דרשת לידע את ביידן טרם ההחלטה על חיסול נסראללה? אני הצעתי שכדאי שנדבר עם האמריקאים. והסיבה הייתה שאתה צריך להתנהג בהגינות אל השותפים שלך. ברגע שראש הממשלה אמר, אני חושב שזה יכול לסכן את המבצע, אמרתי, אני מסיר את העניין. ואמרתי, אין התניה, פעם אחר פעם אחר פעם. אחרי שעות של דיונים מסכם נתניהו את הישיבה בשעה 3 בבוקר במילים, הבנתי אתכם, אך לא מקבל החלטה. אחד מהנוכחים מספר שראש המוסד, שיודע שחלון ההזדמנויות לחיסול עשוי להסתיים, פולט את המשפט. אנחנו מפסידים הזדמנות לשנות את פני המזרח התיכון. נתניהו אינו מגיב, ויוצא לעבר נתב"ג שם מחכה לו המטוס כנף ציון, שלוקח אותו לניו יורק, לנאום בעצרת האו"ם. ראש הממשלה מחליט לנסוע לאמריקה מבלי להביא את זה להחלטת קבינט. יש דבר יותר מובהק מזה? הייתה הזדמנות, אפשר היה להביא את זה להחלטה. זה לא הובא להחלטה. בעודו מעל האוקיינוס מקבל נתניהו שיחה בטלפון האדום מהרמטכ"ל הלוי, שמעדכן אותו שהתקבלו עוד אינדיקציות לכך שחלון ההזדמנויות לחיסול נסראללה עשוי להיסגר מוקדם מהצפוי. אתה נמצא איתו שם במטוס? אני נמצא איתו על הקו, אני הייתי בארץ. הוא נותן הנחיה למערכת הביטחון, אור ירוק לחיסול נסראללה? הוא אמר שזה חייב להיות הכיוון, ואני אחזור אליכם מחר. הלבנונים מנסים לקדם הפסקת אש. בשעות הבוקר המוקדמות מתפרסם שמתקיים משא ומתן על הפסקת אש בלבנון. על הדבר הזה מגיבים שרים. אם ישראל תעשה הפסקת אש, אנחנו נעזוב, כדאי לקרוא. זה אמר בן גביר, אמר סמוטריץ', אנחנו נעזוב את הממשלה. שר לביטחון לאומי אמר בן גביר, אתה מתנגד להסכם? נכון, ההסכם הזה הוא טעות גדולה. עם קשר או בלי קשר לעניין הזה, שעה לאחר מכן, פחות או יותר, ראש הממשלה מתקשר אליי ואל הרמטכ"ל, ואומר לנו, אני שיניתי את דעתי. הרמתי טלפון לשר הביטחון ולרמטכ"ל, ואמרתי, החלטתי, אנחנו עושים את זה. אני מבקש שתכנסו את הקבינט ברגע שאני נוחת בניו יורק, אני מבקש דיון טלפוני של הקבינט. כעת, כל מה שנותר הוא לקיים הצבעה טלפונית בקרב חברי הקבינט הרחב על חיסול נסראללה. בשיחת הטלפון הטרנס-אטלנטית, מי שמתנגדים למבצע הם דווקא השרים דודי אמסלם, יריב לוין ובצלאל סמוטריץ'. הצבעת נגד חיסול נסראללה. הצבעתי נגד בגלל תזמון של שבוע לכאן, שבוע לשם. עוד פעם, לא יכול להיכנס לפרטים. בוא, אמרתי לך, את סיכול נסראללה אני הגיתי. אז מי שמנסה להציג אותי כמי שהתנגד, בוא, קצת קשה להצמיד לבצלאל סמוטריץ' תדמית יונה, צחורה, פציפיסטית, בסדר? שחוששת ממהלכים. מתקבלת החלטה לפעול כנגד נסראללה ולחסל אותו. בשעות הבוקר, לפני צהריים, אני יושב עם הרמטכ"ל, ומסתבר לנו שצריך לקרות עכשיו, בשעות הקרובות. מתקשרים אל ראש הממשלה, ואני אומר לו, חייבים לבצע עד שעה 6 בערב. האמירה שלו, אני מבקש שזה יהיה ב6:30, כי ב6 אני על במת האו"ם. אנחנו מתפשרים על 6:20. Mr. President, ladies and gentlemen, on October 8th, Hezbollah attacked us from Lebanon. Since then, they fired over 8,000 rockets at our towns and cities. אני יושב בבור חיל האוויר עם הרמטכ"ל ומפקד חיל האוויר ואחרים. I have a message. If you strike us,
we will strike you. There is no place that the long arm of Israel cannot reach. שעה 6:20. ראש הממשלה יורד מבמת האו"ם. ורואים איך 84 פצצות נופלות תוך 7 שניות מהפצצה הראשונה לפצצה האחרונה, ומשמידות את כל האזור. עברתי לחדר צדדי, שם היו העיתונאים הישראלים, ותוך כדי התדרוך נכנס המזכיר הצבאי והכניס לי פתק עם מילה אחת: בוצע. חיסלנו בתקיפה מדויקת את העומד בראש ארגון הטרור חיזבאללה ואיתו בכירים נוספים בארגון. L'armée israélienne annonce l'élimination de Hassan Nasrallah. The Israeli military targeted the leader of Hezbollah. Lebanon's Hezbollah group is now confirming that its leader Hassan Nasrallah has been killed. כשיושבים בחדר פיקוד של המוסד ורואים על המסך את המילה חוסל ואת הצלב הזה על ראשו של האויב, אחד המראים המתוחכמים הקשים של מדינת ישראל ever, מרגישים תחושת סיפוק אדירה. חושב שזאת נקודה, אני הרגשתי שאנחנו יושבים פה בחפ"ק של מוסד, אבל בעצם זה חפ"ק של עם ישראל, שמסתכל ורואה את נקודת שינוי היסטורית ברגע הזה שנסראללה נעלם. Israel has the right to defend itself against terrorism. The way it does so matters. The choices that all parties make in the coming days will determine which path this region is on. טנקים ישראלים חודרים באזור דרום לבנון, באזור הכפר מש. זה לא דומה למה שעשינו עד עכשיו ב-12 כמעט החודשים האחרונים. זאת כניסה קרקעית למדינה ריבונית. 3 ימים לאחר החיסול, מקבל סוף סוף צה"ל את האישור מהקבינט לצאת לתמרון קרקעי מצומצם, שמתמקד בקו המוצבים של חיזבאללה שצמוד לגבול. עכשיו תשמע, לא היה תמרון מלא. היה תמרון מצומצם מאוד. היה תמרון מצומצם, נכון. יש לך אילוצים ומגבלות של משאבים מסוגים שונים. אילוצים של סד"כ, ואילוצים של חימושים, ואילוצים של גיבוי מדיני של ביידן. התמרון ישמש בעיקר כאמצעי לחץ להשגת הסכם הפסקת אש, שחתם כעבור כחודשיים. במסגרתו אמורה שוב הממשלה בלבנון לדאוג לכך שחיזבאללה לא יהיה מדרום לליטני. חיזבאללה הוכרע? אני לא חושב שחיזבאללה הוכרע. חיזבאללה נפגע. תוצאות של מלחמה לא נמדדות רק בזמן שבו המלחמה נגמרת, אלא במציאות שמתעצבת לאחריה. أما بحمده تعالى تحرير مدينة دمشق وإسقاط الطاغية بشار الأسد. שבועיים לאחר הפסקת האש, ובמידה לא מבוטלת עקב המכה האדירה שספג חיזבאללה, יקרוס כמעט בן לילה באפקט דומינו מרהיב שאף אחד לא צפה, משטר אסד, ואיתו הפרויקט העצום שבנו ומימנו האיראנים במשך שנים. האם זה בוצע כתוצאה מאיזושהי תוכנית שהצבא אישר, תוכנית רחבה והדרג המדיני אישר? לא, זה לא היה ככה. אף אחד לא חזה את זה מראש, וההתפתחות הייתה מאוד מהירה. אנחנו מרוויחים פה את נפילתו המדהימה של מהלך אסטרטגי שהאיראנים בנו שנים, 10 שנים בנו את כל תפיסת הפרוקסי הזאת, וזה מהלך אסטרטגי שישראל מצליחה לייצר אפקט שגם אם היינו חולמים עליו ומתסרטים אותו, לא חושב שהיינו עומדים לכזאת תוצאה. בכך יגיעו אל סיומם 10 ימים גורליים בספטמבר 24, ששינו דרמטית את המציאות הביטחונית בצפון. אלא שלצד ההישגים הצבאיים הכבירים, עולה כעת ביתר שאת השאלה, האם הם יצליחו להחזיר את תושבי הצפון לביתם ולספק להם ביטחון. במערכה הזאת הושג ניצחון דרמטי. אנחנו רואים את האיראנים מהוססים, מבולבלים, חוששים להגיב על מתקפה כבירה. אנחנו רואים את חיזבאללה, שנשבע
לקשור את גורלו בעזה, מקבל על עצמו הסכם 1701, הפעם בתנאי אכיפה משמעותיים ואפקטיביים. צריך לדאוג שיהיה ניצחון, שאחריו לא תהיינה שאלות, האם הוא ניצחון. מי שאומר שלא השגנו הישג אסטרטגי כביר בצפון, טועה ומטעה. טבעת האש סביב מדינת ישראל קרסה. שינינו את הלבן. אז למה קריית שמונה עדיין ריקה מתושבים? היא תחזור והיא תצמח. עד שהיא תצמח, יש לנו פה אזעקה. בוא נלך למקלט. זימית על הראש? כל זה ב10 ימים בלבד. עד כאן התחקיר שלנו. בוא נדבר קודם כל על הפן המדיני. ישראל יכולה להגיד כאן שיש הצלחה מדינית. יש הסכם יחסית טוב עבור ישראל. צה"ל תוקף בכל פעם שהוא רוצה בלבנון. ממשלה חדשה בלבנון שהרבה פחות עוינת את ישראל. חיזבאללה מרוסק יחסית למה שהיה קודם. ובניגוד לעזה, ההצלחה הצבאית תורגמה להישג מדיני. הממשלה אומנם מנסה לשווק את ההצלחה הזאת כהצלחה מדינית בצפון, אבל מבחינת התושבים, הם לא רוצים לחזור לצפון, ובינתיים יש רק 50% מהתושבים שבחרו לחזור ולהתגורר שם, ויש מקומות, כמו מטולה למשל, בצפון, שהם בגדר ערי רפאים, ולכן בסופו של דבר, גם אם הממשלה מנסה לשווק את ההישגים האלה, ההישג האמיתי יהיה אם תושבים ירצו לחזור ולהתגורר בצפון, ולהרגיש את תחושת הביטחון שהם הרגישו לפני המלחמה, וכרגע זה לא קורה, ורק כאשר זה יקרה, אז יהיה אפשר לדבר על הניצחון המוחלט. ועכשיו לתגובות. מדובר צה"ל נמסר בתגובה. צה"ל התייחס בכובד ראש לאפשרות להסלמה בגזרה הצפונית כבר מהשלבים הראשונים. עם כניסת חיזבאללה למערכה ב8 באוקטובר, גיבש צה"ל תוכניות מבצעיות להגנה ולהתקפה, שמטרתן בסוף התהליך השבת תושבי הצפון לבתיהם בביטחון. עוד בטרם הוחלט על תמרון, ביצע צה"ל פשיטות מיוחדות, תקיפות תשתית ואמל"ח, וכן סיכולים ממוקדים. בהמשך נבנה והופעל רצף פעולות רחב, החל מחיסולו של רמטכ"ל חיזבאללה ומבצע הביפרים, שהוכן במשותף על ידי המוסד וצה"ל, דרך סיכולו של חסן נסראללה וחיסול בכירי הארגון ואלפים מפעיליו, ועד לתמרון הקרקעי בדרום לבנון, אשר במהלכו כוחות צה"ל איתרו והשמידו אמצעי לחימה, מרחבי שהייה ותשתיות טרור וחיסלו פעילים רבים. פעולות אלה לא היו בגדר האפשר אלמלא הוכנו מראש. לאורך המלחמה צה"ל יזם, דחף ומימש את התוכניות ההתקפיות בלבנון, תוך התאמתן לאילוצים המבצעיים והמשאבים המשתנים, ובמטרה לאפשר השבת תושבי הצפון בביטחון. אם יש לכם מה לומר או לשאול בעקבות הסרט, אבי עמית תהיה איתכם ממש עכשיו בעמוד הפייסבוק שלנו. נזכיר שכל תוכניות זמן אמת זמינות לצפייה בערוץ היוטיוב של כאן 11 ובאפליקציית כאן בוקס. לילה טוב.